היי, אני רוצה להראות לכם את התוכנה הזאת, שורטקס, התחלתי לעבוד איתה בשבוע האחרון, עושה עליה טסטים, זו גרסה בתשלום, היא נותנת אופציות בודדות בחינם. בעצם באמצעות התוכנה הזאת אפשר לעשות ולייצר ערוצי no face, כלומר ללא פנים, שזה, אני מדבר על זה המון לאחרונה, שזה הטרנד הלוהט שאפשר לעשות איתו כסף. בואו נראה איך עובדים עם היישום הזה. אמנם נשארו לי פה 50 קרדיטים. התוכנה לטעמי בינונית, מי שרוצה אבל להתחיל במהירות, בעלויות זולות, לא רוצה לסכן כסף, זו אחלה תוכנה לעשות את העבודה. בואו נראה איך עושים את זה. אז קודם כל, אלה המחירים. אני קניתי את התוכנית הזאת של $12.5 לחודש. בפועל מקבלים 500 קרדיטים, הם טוענים שזה מספיק ל10 או 12 סרטונים, אתם רואים אפילו 25 סרטוני AI, אני הצלחתי לייצר במשהו כמו 6 סרטונים. בואו נראה איך עובדים עם התוכנה. אז בעצם יש לנו פה כמה טמפלטים, שזה מבוסס על ורסיות הכי מצליחות שורטים. עכשיו אני מזכיר, השורטים הכוונה זה סרטונים קצרים עד דקה, גם אנחנו עושים אותם ליוטיוב, טיק טוק או לאינסטגרם. לצורך העניין, אם אנחנו רוצים לעשות מוניטיזציה בטיק טוק, אנחנו צריכים שהסרטון יהיה מעל לדקה. ואם אנחנו רוצים שביוטיוב זה ייכנס לשורטס כדי לקבל יותר טראפיק, אנחנו צריכים שהסרטון יהיה עד דקה. זאת אומרת, יש לנו פה כמה קונפליקטים. ברגע שתתמקצעו, אפשר לפתור אותן. אפשר לפתור את הקונפליקטים האלה במהירות, אתם תצליחו להתגבר על זה. אני בוחר את אחת הוורסיות, לדוגמה הדרינקינג טי. עכשיו, יש פה אפשרות שהוא ייתן לנו את הסקריפט אוטומטי, זאת אומרת, סקריפט זה התסריט. אני יכול לבקש שהוא יציע טקסטים אוטומטיים. אני יכול לעשות קאסטום סקריפט, זאת אומרת, אני באופן אישי יכתוב טקסט שיתאים לסרטונים האלה. והצורה האחרונה היא בעצם לבחור מנושאים שהם כבר פופולריים, והם יודעים שהם פופולריים. אני רוצה לנצל את סוף הקרדיטים להפקה של סרטון שעוסק בנושא שהוא קשור לבריאות, אז אני גם יכול לבקש ממנו שיכתוב לי איזה תסריט, how to start, איך להשיג עבודות מהצד, how to work, ואני יכול להכניס לכאן את הטקסט שאני מעוניין. אני הכנתי לי כמה נושאים, ואני רוצה שמשהו שקשור לבריאות. אני רוצה לכתוב תסריט שקשור לאשווגנדה, אז אני רוצה לענות על שאלה. כי כל הרעיון הוא להתעסק בנושאים שאנשים מתעניינים. אני רוצה את התסריט באנגלית, בחרתי את משהו שעסוק באשווגנדה, ואני רוצה לראות מה הנושאים הפופולריים בשפה האנגלית. כתבתי את המילה אשווגנדה, ויש לי פה שאלות שאנשים מחפשים. יכול ללחוץ. How much ashwagandha per day for testosterone. נשמע לי אחלה נושא להתעסק בו. חוזר לשורטקס, מבקש שיכתוב לי תסריט בנושא. הוא כותב לי את התסריט, אני יכול להשתמש, אני יכול לא, שימו לב שאין פה הוק חזק, אז אני יכול לייצר הוק חזק. ולתת למערכת לרוץ. הסקריפט הוא מעט ארוך, והם רוצים 78 קרדיטים, ואנחנו רואים שיש לי 49. אני לא רוצה לרכוש יותר מהמערכת הזאת, אז אני אעשה change. אני יכול לקחת את זה ל-ChatGPT, ומקצר את זה. עכשיו זה טיפה קצר מדי. אני אכתוב לו longer. אוקיי, זה נראה לי כבר נפלא. והפעם הטקסט הוא בסדר. גם אם זה לא התסריט המושלם, לצורכי ההדגמה זה מצוין. המערכת כרגע רצה, היא בונה את הסרטון. טוב, הסרטון מוכן, בואו תראו אותו. Stick to the recommended dosage of 300 to 600 milligrams daily, usually split into 2 doses. While this popular adaptogenic herb can help boost testosterone, individual results can vary based on factors like age, health, and personal goals. Exceeding the recommended amount. יופי, זה הסרטון. אבל מה שיפה פה ביישום הזה,
שבעצם אני מקבל טקסט להכניס אותו לשורטים, ואני גם מקבל את הטאגים שאני יכול לשלב. זאת אומרת, כל מה שנשאר לי, להעתיק את הכותרת, תיאור וטאגים, וככה מאפשר גם למנוע חיפוש של טיק טוק, שהוא מנוע חיפוש משמעותי, ומנוע חיפוש של יוטיוב, שהוא השני בגודלו, למצוא את הסרטון שלי ולהעלות אותו, וזה מה שהופך את זה למה שנקרא ירוק עד. תמיד יכולים להגיע לי לקוחות רק בגלל שבניתי ועשיתי SEO, ורק בגלל שעשינו SEO נכון לתוכן שלנו. SEO, אנחנו דיברנו על זה בסרטונים אחרים, זה לא רק Search Engine Optimization, במשמעות הרגילה שלו, זה Search Everywhere Optimization. זאת אומרת, אני עושה אופטימיזציה לכל מקום. אז מפה אני מוריד את הסרטון, מעלה אותו אל תוך הטיק טוק, ליוטיוב, ומריץ את המוצר שלי. אם תעשו את זה באופן עקבי, כל יום תעלו 3 סרטונים כאלה. ממליץ כמובן לערוך את הסרטונים, את הטקסטים, לא לסמוך על המחולל טקסט של שורטקס, אלא לכתוב טקסט באמצעות ChatGPT ועם טקסטים שלכם. וגם טיפה להתערף בעריכה, אני הייתי מוסיף עוד כמה סצנות של לקוחות מרנווי, לא מתבסס רק על המערכת הזאת, יכול להביא אחלה תוצאות, לתפוס את הרשת בצורה מדהימה, ואם אני יושב בארצות הברית או בגרמניה, אני גם יכול לעשות, יש עוד כמה מדינות, אני יכול לעשות גם מוניטיזציה, זאת אומרת להיות מתוגמל על ידי יוטיוב, וסרטון כזה יכול להגיע לעשרות אלפי ומאות אלפי חשיפות מהשטות הקצרה הזאת שביצעתי, שעשיתי אותה, וכמובן ככל שאני אוסיף לה יותר ערך, זה יהיה הרבה יותר טוב. אני לא מוצא שום סיבה לא להתחיל כבר מהיום, בסוף הסרטון הזה, להתחיל לקדם ערוצים שמתעסקים בנישה מאוד ממוקדת, ולמבוססת תכנים, מבוססי AI, כמו שורטקס. כמובן, אם התוכן מעניין אתכם, מוזמנים להמשיך ולעקוב. אני אעלה בתקופה הקרובה עוד הרבה שיטות כאלה שיכולות להניב לכם כסף והרבה, אם תעבדו ותתמקצעו. מספיק שרק תיקחו איזה נישה אחת קטנה, ואתם כבר כאילו יכולים לשנות את החיים שלכם. נתראה בסרטון הבא.